בסין אומרים שזה הגשם הכבד ביותר שנראה באזור כבר 1,000 שנה. מפלס המים במחוז הנאן שבמרכז המדינה עלה בכל שעה ב-20 סנטימטר, והתושבים באמת התקשו לשמור על הראש מעל המים. את זנג ההצפות תפסו כשהיה ברכבת התחתית. הגשמים שיתקו את פעילות הרכבת וכוחות ההצלה חילצו מהתעלות 500 בני אדם. 12 מהם לא שרדו. וכך זה נראה מעל לפני המים. הכבישים היו לנהרות, כלי רכב נסחפו, וגם תושבים. כך חילצו כוחות ההצלה הולכי רגל, וגם פינו ברגע האחרון גן ילדים שהוצף. לפחות 25 תושבים במחוז נהרגו בימים האחרונים, ולפחות 200,000 בני אדם פונו מבתיהם. הסיבה לשיטפונות היא הגשם שכמותו לא זוכרים באזור. בתוך 3 ימים כמות גשמים שבדרך כלל יורדת באזור במשך שנה שלמה. We had some food at home, but most of it was destroyed by the flood. Even our bed was floating in the flood. We cannot live there at all. אלפי אנשי צבא והצלה כבר נשלחו לאזור. התחזיות צופות שהגשם ייפסק עד מחר, אך עוד קשה להעריך את הנזק שיגרם שם עד אז.